יודעים, או שהם רוצים לשפר את הגזע שלהם, או שלהם רוצים לאכלס איזו פלנטה אחרת. אנחנו יודעים איפה הם מגיעים, לפי מיטב העדויות. חלק מהעדויות הן לגבי מקום שנקרא פליידות, שזה קבוצת כוכבי קימה, כ' י' מ' ה'. כן. דרך אגב, שאלת... רגע, אמרת כוכבי קימה ונעלמת. איפה זה כוכבי מהקבלה. זה 405 שנות אור מאיתנו. יש היום קרוב למיליון עדים שטוענים שכשהם נלקחו, הוסבר להם שהם נמצאים שם, ושם יש סוג של הם הולכים וחוזרים? לוקחים אותם ומחזירים אותם ב7.5 שעות. באמצעות איזה כלי? הכלים, מה שאנחנו קוראים אב"מים או הספינות. כלי טייס חוצניים. הבנתי. עכשיו, במסגרת שאלות הטריוויה, כיוון שהדברים כל כך פשוטים ונהירים ויומיומיים, יש בהקשר הזה גם דברים שאתם לא מבינים, או שהכל כל כך... לא, מי שיאמר לך שהוא מבין את הכל, הוא לא דובר אמת. מי שיגיד לך שהוא יודע את כל הדברים שיקרו, כי הוא מתקשר לגבי העתיד, שקר וכזב, צריך לקחת את הנושא הזה מאוד בפרופורציה, מאוד בעדינות. אין אף אחד שיודע את האמת. זה פאזל אדיר, אנחנו מדי פעם אוספים כמה קוביות, אנחנו בטח שלא יודעים. אנחנו יותר לא יודעים מאשר יודעים. אנחנו אפילו לא בהקדמה למבוא של הפתיחה. תאמרי לי סיגלית, גם אפשר לחזות בעזרתם את העתיד? לא, זאת לא המטרה וזאת לא הכוונה. יש אפשרות? אני לא יודעת, לא שאלתם? אנחנו ממש לא מתעסקים בזה. לא ניסיתם, זאת אומרת, יכול להיות, אתם לא יודעים אם זה עובד או לא. לא ניסינו. תאמרי לי, מכל האנשים שבאת, ואני מתאר לעצמי שזו לא פעם הראשונה בחיים שאת מספרת את הסיפור על מה שעשיתם, בני המשפחה שלכם האמינו? בהתחלה כולם, חלק האמינו, מי שהאמין במדע בדיוני ובתיקים באפלה ובכל שיש יקום מעבר למאיפה שאנחנו היום, אבל יש כאלה שבאמת הרימו גבה, גיחכו, חברות, בוודאי באופן טבעי. עד היום? היום, יש לי חברה אמרה לי, אם הוא יצא מזה, אני מאמינה. והיום היא המאמינה... כן. יש משהו חשוב שאני רוצה להגיד. למשל, אשתי, אני תמיד חשבתי שיש אב"מים, או חייזרים או דברים כאלה. אשתי לא רצתה אפילו לראות תיקים באפלה. כי זה משעמם היה? אני רוצה להגיד לך, לא שזה משעמם, היא פשוט, אחד, פחדה מזה, שתיים, לא מאמינה בזה בכלל. והביאה אותי לאיזו קבוצה של מישהו ממשפחתה שהוא צלם ושהוא מוכר, שהיא אמרה לי, יהיה לך מעניין, יש לו צילומים, וזה מעניין אותו, והוא חוקר, וכך זה הגיע בכלל. תגיד את השם שלו, רפי מלכה, שצילם אב"ם לפני 10 שנים, אב"ם ענק מעל חיפה. רפי מלכה, שהוא? צלם אירועים, בחור רציני ביותר, לא פנטזיונר, לא מיסטיקן, בחור עם רגליים על הקרקע, שהוא עצמו צילם לפני כמה שנים אב"ם ענק פה מעל המפרץ. עכשיו, מכאן ועד לתקשור, אתה מבין שאנחנו עברנו דרכים שגם אנחנו בספקות אינסוף. עכשיו... חברים, פה בדיוק מסתיים לנו הזמן. אני בכל מקרה רוצה מאוד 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 להודות לכם לכאן שהגעתם. תודה רבה. אין לכם ספקות כבר. ואתם תחליטו, עד כאן שיחת היום. ניפגש גם מחר בשעה 9 בערב בדיוק להתראות.